אני כל כך גאה בנשות האקדמיה, וזה בכלל לא בגלל שהן עושות דפי נחיתה יפים. זה אף פעם לא היה אישיו מבחינתי, כי יופי זה תוצר הלוואי. אני גאה בהן כי הן מסורות, כי הן מתמידות וכי הן משקיעות, וזו מסירות ומחויבות שפשוט אין אותה בשום קורס דיגיטלי. ולמה? כי הידיעה הזו שכאשר תצרי משהו, כאשר תצרי את דף הנחיתה שלך, אז עיניים מקצועיות יעזרו לך להרים אותו לשלב הבא. הידיעה הזו שאת לא לבד בתהליך וביצירת מערך השיווק שלך, שאני כאן לדייק אותך ואני בעצמי מעצבת דפי נחיתה למחייתי ולפרנסתי, ואת כל הידע והניסיון שלי אני מעבירה אלייך באהבה. הידיעה הזו שבסוף כל חודש אנחנו נפגשות, ואת תלמדי עוד, את תעמיקי עוד, ויהיה לך ברור בדיוק מה לשנות ומה לשפר בדף הנחיתה שיצרת. לא תצטרכי לנחש או להתגלח על עצמך. אז מה את אומרת? את מוכנה לצעוד את הדרך הזו ביחד איתי? שערי האקדמיה לדפי נחיתה נסגרים ממש במוצ"ש הקרוב, ואני לא רוצה שתפספסי את ההרשמה ואת ההטבה. כנסי ללינק בביו או שלחי לי הודעה בפרטי, ובואי נבדוק אם זה מדויק לך.